ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו רוצים להקדיש את השיעור הזה ללא נשמת אליהו בן שרה, ללא נשמת זמירה בת שמחה סופי, שהבן שלה קבוע פה בשיעור, עוד מתקופת הרב עליו השלום. יהי רצון שרוח השם תנחם בגן עדן. אנחנו הערב, זה ליל ההילולה של רבי חיים בן עטר, רוח חיים הקדוש. אנחנו נדבר בשבחו ובמעלתו. יש כל כך הרבה סיפורים על הרב עליו השלום, הרב שהיה כל כך דבוק בתורה שלו, עוסק בתורה שלו, מחשיב אותה. אבל עוד נגיע. נתחיל אולי באחד הדברים שאור החיים מסביר, אחד הדברים שאני חייב לומר לכם שפשוט העירו את עיניי, שמופיע על כוח הקליפה שמגיע כנגד כוח הקדושה. אז הוא אומר את זה בשעה שיצחק חוזר מן העקדה. בעקדה כידוע כתוב, כי ברך וערכך, והרבה הרבה את זרחה, ככוכבי השמיים, כל שרע שפת הים, וירש זרחה את שער אויביו, והתברכו בזרחה כל גוי הארץ. על זה הקדוש ברוך הוא נשבע. מי שמתבונן בפסוקים הקצרים האלה, ממש קצרים, אבל יש שם ברכה עצומה. אומר הקדוש ברוך הוא, כי ברך וערכך, והרבה הרבה את זרחה, כוכבי השמיים, כל אשר, וירש זרחה את שם, כל מה שאנחנו מנצחים היום את אויבינו, זה מההבטחה הזאת. כל הברכה שיש בארץ ישראל, זה מהברכה הזאת. השם נשבע בעצמו. והתברכו בזרחה, כל גוי הארץ, כל העולם התברך בזכות עם ישראל, זה מהברכה הזאת. מיד אחרי הברכה הזאת, כתוב שאברהם אבינו הולך, והוא שומע, הנה ילדה מלכה, בנים מנחו אחיך, את עוץ בכורו ואת בוז אחי ואת כמואל אבי ארם. אז שם כתוב, רש"י מביא, כמו אצל אברהם אבינו, שמיעקב נולדו לו ארבע בנים לשבחות ושמונה בנים לאימהות, כך גם פה יש שמונה בנים מאשתו וארבע מפילגשו. כן? אחד מהם הוא לבן. ומסביר אור החיים הקדוש ואומר, מה הטעם? אומר, דע לך, כי כשתתנוצץ נפש צדיק מופלאה בעולם הזה, או צדקת, כרבקה, שהיא אם כל זרע הקדושה, אז בגלל תערובת בחטא אדם הראשון, מיד במקום שצומחת נשמה קדושה, ימצאון בשכנותן נפשות גדולות מחלק הקליפה. ובעומדה יעמודו. ובצאתה לעולם יצאו כולם בשכנותה. הוא אומר, כשמגיע נפש קדושה כמו רחל אמנו, רבקה אמנו, שהם כל זרע הקדושה, האמא של יעקב, אז יחד איתה יוצאים קליפות. באותו משקל. לא עתידים להיות 12 נכדים, 4 מהשבחות, 8 מהאימהות, אז גם כן לנחור יש 12 ילדים, 4 מהשבחות ו8 מהאימהות. וזה, את זה כנגד זה עשה אלוקים. ההסבר הזה של אור החיים הקדוש הוא הסבר מדהים להמון דברים. אחד הדברים שאנחנו בדורנו רואים אותם, זה ההתיישבות של ערבים בארץ ישראל. מתי התיישבות ערבים בארץ ישראל? התורה אומרת, שממו עליה אויביכם ויושבים בה. הארץ תישאר שממה. ובאמת כל הידיעות אומרות שהארץ הייתה עד לפני 150 שנה, שממה, יש אפילו תמונות, אני ראיתי, ארץ שממה לגמרי. אתה רואה שמה את חיפה, 2.5 בתים, תל אביב לא קיימת, הכל כלום, שכם קטנטונת, בית לחם בקושי רואים אותה. הכל כלום. ואיפה כל הערבים יגיעו פה? כשיהודים מתחילים לבוא,
ובעומדה יעמודו. ממש כשהקליפה יוצאת, 12 שבטים, כנגד זה 12 שבטים לקליפה. זה דבר מאוד משמעותי. אנחנו גם רואים אותו בפרשיות האלה, בלק, פנחס, מטות. יש דבר מעניין. אנחנו כולנו זוכרים את פרשת בלק, איך בלק מנסה לגייס את בלעם. כתוב בזוהר שבלק היה מחשף לא קטן. ובאחד המקומות כתוב, רש"י מביא את זה, שבלק לוקח את בלעם שדה צופים אל ראש הפסגה. ואבן שבעה מזבחות, אומר שם רש"י, למה זה שדה צופים, ראש הפסגה? הוא אומר, זה המקום שבו בעוד תקופה מאוד קצרה, חודש וחצי אחר כך, עתיד להיקבר משה, שדה צופים, משם הוא רואה את כל ארץ ישראל. ראש הפסגה, זה המקום שבו נקבר משה. ראה בלק שעתידה פרצה להיפרץ בישראל משם, ששם מת משה. כסבור ששם תחול עליהם הכללה. וזוהי הפרצה שנראה. הוא רואה שמשה מת. זה לא סוד. הם כבר נמצאים בערבות מואב מעבר לירדן יריחו. כולם מכירים את הגזרה שנגזרה על משה שלא ייכנס לארץ. עוד מעט עם ישראל נכנס לארץ. מבין לבד שמשה רבנו הולך למות. משה הולך למות. עכשיו נביא מישהו שהוא כמו משה. ומה ראה מואב ליטול עצה ממדיין? מואב, כידוע לכם, נמצא צמוד לים המלח, מעברו המזרחי. מדיין, איפה נמצאים? מדיין זה ערב הסעודית בערך. זה רחוק. מה הולכים ממואב עד מדיין? מה ראה מואב ליטול עצה ממדיין? כיוון שראו את ישראל נוצחים, שלא כמנהג העולם, אמרו מנהיגם של אלו במדיין התגדל. נשאל מהם מה מידתו. המדיינים גידלו את משה. אז בואו נתמודד אצל המדיינים, איך אנחנו עושים מישהו כמו משה? הנה משה הולך למות, בואו נביא לו תחליף. כך אומרים חכמנו במדרש, על הפסוק, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, בישראל לא קם, אבל באומות העולם קם, כדי שלא יהיה פתחון פה לאומות העולם, אמר, אילו אלו נביא כמשה, היינו עובדים לקדוש ברוך הוא. ואיזה נביא אלם כמשה? זה בלעם בן בעור. במילים אחרות, יש לבלק תוכנית. משה הולך למות, נביא לו ממלא מקום. בלעם. בלעם ממלא מקום. זה התוכנית. כך כתוב בגמרא, שבלעם, למה נקרא בשם הזה? בלועם או בלעם, או אומר התורה תמימה, בלעם. רוצה לבלוע את עם ישראל. זה כמו הנוצרים. הנוצרים, כשהם הם רצו להחליף את עם ישראל. עם ישראל, בחורבן בית שני, נחלש, רואים איזה רגע של חולשה, אמרו, אנחנו במקומם, אנחנו ישראל החדשים, אנחנו ברית חדשה, אלוקים קרץ לנו ברית, מחליפים אותם. זומם בלק ליצור תחליף לעם ישראל. אומר משה מת, נביא לו תחליף, ונבולל את עם ישראל. מה צריך לדעת, שמה שקורה בדור שלנו, מבחינת, גם מבחינת התבוללות, לא היה מעולם. לא היה מעולם. כמו שבכניסה לארץ, בא בלעם, ומנסה לדרך ההתבוללות, לבלוע את עם ישראל. בהתבוללות, אתה בולע אותם. יהודי שמתבולל באמריקה, נבלע. 70% מיהודים נבלעים, הייתי בקהילות 100% נבלעים. באמצעות ההתבוללות. זה בלעם, בולע עם. בלעם, בולעם. והם מנסים לבלוע את עם ישראל. ממש כך.
וזה מה שכתוב על בלעם, איך הוא בולע? תחליף. יש דבר מבהיל כתוב על בלעם, שהוא אומר על עצמו, זה פעמיים הוא אומר את זה, אני כמו האבות. הוא שלוש פעמים בונה שבע מזבחות, אומר רש"י, מה זה שבע המזבחות האלה? אני כמו האבות. אברהם בנה ארבע, יצחק אחד, יעקב שתיים, סך הכל שבע, אני שכל כנראה את כולם. הוא גם אומר, תמות נפשי, מות ישרים, אני כמו תם. אני כמו האבות, אני מחליף את משה, אני ברית חדשה, אני ישראל החדשים. הנה, בואו, אנחנו ביחד, נתערבב. אותו דבר. והקליפה הזאת מגיעה ממש לפני הגאולה. גם אז וגם היום. ומי עוצר אותה? פנחס אוליהו. הוא עוצר את זה. הוא מזכיר להם את הברית שהם צריכים לעשות. ובאמת הם מצליחים לעצור במחיר כבד של 24 אלף. אבל זה מחיר כבד, אבל זה בערך מספר היהודים שנהרגו במלחמות ישראל עד היום. בערך המספר הזה. 24 אלף קורבנות. עולה לנו ההתמודדות הזאת עם הקליפות האלה שמנסות לעצור את עם ישראל. אני מזכיר את זה כיוון שזה מה שאור החיים מסביר, שאת זה כנגד זה עשה אלוקים. זה בא אחד מול השני. כמו שבאה הקדושה עם רבקה, כנגדה באה 12 שבטים של קליפה. כמו שהיהודים מגיעים לארץ, באים גם כן הערבים, נסים להיאחז באותה מידה. כמו שכנגד משה בא לך בלעם, ונסה להיאחז. ותמיד צריך את מישהו שיזכיר לא לקחת את הקוף בפני האדם. אנחנו מזכירים את אור החיים הקדוש, שזה ההילולה שלו. כמה שאתה לומד את אור החיים הקדוש, יותר ויותר פלא להבין מי היה בן אדם. מצד אחד, הוא סובל ייסורים, הוא לא לבד. המשפחה שלו היא חלק מגירוש ספרד. גירשו מספרד, הגיעו למרוקו כמו הרבה יהודים. וכשהם מגיעים למרוקו, הסבל שלהם כל כך קשה, אומר אור החיים הקדוש בויקרא ו', יותר מגלות מצרים. כולנו חושבים שגלות מצרים זה המקסימום, זה הכי קשה. גלות שהייתה לעם ישראל במרוקו, הוא אומר יותר מגלות מצרים. חשוב שנדע, כי יש כאלה שבאים ואומרים, אצל הערבים היה בסדר, חיינו בשלום, היה אחווה וזה. אני שומע את זה מדי פעם, זה הכל דמיונות, לא היה ולא נברא. אור החיים, מעיד. ואין גלות ישמעאלים, אשרי מי שלא ראה משעבדים וממררים חיי ישראל. ולצד מה שעשו לצדיקים האלה, אומר אור החיים, יחתם גזר דין לאומה רשעה. הוא פשוט מקדל אותם. הוא אומר, הצרות שהם עשו ליהודים, יחתם גזר דין לאומה רשעה. הצרות, הוא אומר, משהו נורא. והוא כותב, בהקדמת ספרו חפץ השם, דע לך אחי, כי מה שלמדתי בחיי, לא היה אלא מאהבת השם. ומחשק התורה, כי מהיותי בעולם אשר פתחתי את עיניי, סבבוני, כתרוני צרות רבות. עכשיו, אור החיים, אנחנו כולנו היום יבואו לציון שלו אלפים, זה כבר מאות שנים ככה. אור החיים, המתנה שהוא נתן לעם ישראל, אין לה אח ורע. אין לה אח ורע. אנחנו גרים בירושלים, נמצאים בירושלים, יש איזה חצי מיליון, יותר מחצי מיליון יהודים בירושלים. צריך לדעת שמי שפתח את שערי ירושלים, מי שהצליח להסיר את הקליפה מירושלים, זהו, עד ימיו יהודים לא העיזו לגור בירושלים. ברחו, גם רבי חיים ויטל ברח, גם ארי ברח, גם החידה ברח. לא הצליחו. לא הצליחו. הקליפה, כתוב, עשית רעך עומדת בשערי ירושלים.
שם המקום שלה. וכדי לעקור אותה צריך כוח קדושה מיוחד. והוא הצליח. זה פלא גדול. ותכף נראה, נדבר קצת על המדרגה שלו, אבל לפי גודל מעלתו, כך גודל הצרות שסבבו עליו. איך הוא כותב? כי מיותי בעולם אשר פתחתי את עיניי, סבבוני כתרוני צרות רבות, זה לא מנע ממנו להגיע למדרגות הגדולות שהוא הגיע. כן? והאיר השם את עיני שכלי, אין זה אלא לקום ולעלות אל מקום חשבתי ומקום השכינה, עיר הרמה, עיר החביבה לאלוהי העולם. כך הוא כותב. והוא עולה, עולה לארץ, זה לא קל. ועזרתי כגבר חלצי, סיכנתי עצמי, סכנות גדולות, דרך מדבר באתי. בוא, עד אשר הביאני השם פה עיר ליבורנו, לעלות דרך כאן לארץ חפצתי. זאת אומרת, הוא הולך דרך המדבר, ממרוקו לכיוון אלג'יר, משם באונייה לליבורנו, שם הוא אוסף תלמידים, בעלי תורה וגבורה, אמונה גדולה ויראה תורה, והוא אוסף שם גם כסף מהעשירים, כדי שיוכלו להתקיים בירושלים, כי זה לא קל, והוא מעורר את כולם ואומר, אני עולה לא בשביל עצמי, בשביל שכולם יתעוררו, ובלשונו, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. אני הולך בשביל ללמד את כולם שאפשר לעלות לירושלים ולהגיע לארץ ישראל. למה הדבר הזה כל כך משמעותי? כי הוא כותב בכמה מקומות שזה תפקידם של גדולי ישראל. והודיע כתוב כי גאולתו היא ביד הצדיק אשר יהיה קרוב להשם. והגאולה תהיה, במה תהיה? בהתעוררות עם ישראל, בהאיר ליבות בני אדם, ויאמר להם, הטוב לכם כי תשבו חוץ, גולים על שולחן אביכם, ומה יערב לכם החיים בעולם, זולת החברה העליונה, אשר הייתם סמוכים סביב שולחן אביכם, הוא אלוהי עולם, ועל זה עתידים, ניתן את הדין כל אדוני הארץ, גדולי ישראל, שלא מעוררים את הלבבות, ומהם יבקש השם אלבון הבית העלוב, ומה שהוא נועה דורש, הוא גם נועה מקיים. הוא הולך לעורר את עם ישראל, לעלות לארץ ישראל. בהאיר ליבות בני אדם, שיגיד לכם, מה טוב לכם בגלות? מה אתם עושים בגלות? גולים על שיוכן אביכם? מה טוב לכם שם? בואו לארץ השכינה, לחברה העליונה, להיות קרובים לשכינה. וזה מה שהוא עושה. ללמד על הכלל כולו יצא, כי כל יצא מלפני השם, כך הוא כותב במכתב, ממזרח וממערב, לומר די לצער הפרידה, מספיק יש פרידה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, מספיק אנחנו גולים מעל שולחן אבינו, מספיק, וצריך לבוא לארץ ישראל, כי גם היא בוכה, צר לי לאם תבכה הבת ירופלים ימררת. זה שאנחנו לא באים, אנחנו גורמים צר על השכינה. השכינה במה שמחה? השכינה שמחה שבאים הבנים שלה. משמח ציון, בבניה. אבל כשבניה גולים מעל שולחן אביהם, הבת ירושלים ממררת, היא בוכה. אומר אור החיים הקדוש, אני לא יכול לסבול שהשכינה בוכה. צריכים לשמח את השכינה. איך משמחים את השכינה? באים לירושלים. כשיהודי עולה לארץ, מחוץ לארץ לירושלים, כל יהודי שבא מחוץ לארץ לירושלים, משמח את השכינה. כל ילד שנולד בירושלים, משמח את השכינה. כל חתונה בירושלים, משמח ציון ובניה. אז אומר אור החיים, אני עולה בשביל לגרום לשכינה להפסיק לבכות. אבל זה לא מספיק, הוא אומר שאני אעלה לבד. הוא אומר לכולם, קומו ונעלה על השם בבנינו ובבנותינו. שם יתפלל ונלמד תורה מול הכותל המערבי אשר שם שכינה שורה.
אור החיים הקדוש עולה לארץ ישראל, הוא יוצא מבבל, ממרוקו, בשנת תפקוף. שנת תפקוף זה השנה שגם הגר"א מנסה לעלות לארץ ישראל, גם רבי חיים בולעפיה מנסה, גם הבעל שם טוב מנסה. הוא מסביר למה, מכיוון שתפקוף זה שנת 500, תפקוף, תף 400, קוף 500, 100, יחד 500. הוא אומר, כשם שיש שמיטה משמשת שנה אחת לשבע שנים, כך גם כן בעולם, העולם משמט 1,000 שנים ל-7,000 שנה. שנאמר ונשגב השם לבדו ביום ההוא. וכל יום הוא כ-1,000 שנה, ומהשכל יהיו תק ראשונה מידת לילה, 500 שנים ראשונות מידת לילה, ותק שניים מידת יום, יום אחד הוא כמו 1,000 שנה, אז אנחנו ביום השישי, משנת תפקוף, זה השנה שבה מתחיל היום, ומקווים אנו כי קץ גלותנו והתקיימו כל היהודים הרשומים, ויתחילו לנצוצי גילוי הגאולה בהתחלת 500 הבאים עלינו לשלום. הוא יודע שמשנת תפקוף מתחיל התהליך. כמו שהוא יודע, גם הגר"א יודע, גם הבעל שם טוב יודע, גם רבי חיים בולעפיה יודע. הצדיקים יודעים שזה השנה, והם מנסים כולם, כל אחד במקומו, לצאת לכיוון ארץ ישראל. הגם שכל אחד רחוק מהשני, הם מבינים את זה, שזה הדרך, כן? הוא יוצא ממרוקו, מגיע דרך המדבר, מגיע לליבורנו, אבל הדרך היא קשה, קשה מאוד. כל הדרך, כמו שאמרנו, יש פרי ויש קליפה. לגודל הפרי, כך גודל הקליפה. לגודל המאמץ שלו, שהוא בדרך לארץ ישראל, כך גודל הקשיים שיש לו בדרך. אז חוץ מהמדבר שהוא צריך לעבור, והים שהוא צריך לעבור, והסערות שבדרך, כל הדרך, כל המסלול שלו רצוף מגפות. פשוט מגפות. בכל מקום שהם מגיעים, יש מגפה. בימים ההם, שלא היה עדיין אנטיביוטיקה, ולא ידעו איך לטפל במגפות, דרך הטיפול הייתה הסגר. דהיינו, מקום שהתגלתה בו מחלה מדבקת, הרשויות סוגרים את המקום, אין יוצא ואין בא, מי שנדבק ומת, מת, שלא יעבור מעיר לעיר. הסגרים. היה מגיע מישהו ממקום שיש בו מחלה, הסגר. ככה היו מטפלים במחלות, דרך מאוד מסוכנת, פרימיטיבית, הרבה חלים מפילה, כן? כי אם מישהו נמצא במקום שיש בו מחלה, הוא לא יכול לצאת, נגזר דינו חליך שלום. בדורות ההם, היו מגפות שחילו חצי מאירופה. לא ידעו לטפל בזה. והוא יוצא, ובדרך לארץ ישראל, מכל מקום שהוא מגיע, הסגרים, מגפות, זה לא עוצר אותו. הוא ממשיך, הולך בדרך. חוץ מהמגפות, יש גם שודדי דרכים. כשהוא בדרך מגיע מליבורנו, אין אונייה שמגיעה לארץ ישראל. יש אלכסנדריה, אלכסנדריה הוא מגיע ליפו, אבל יפו מגיע רק דרך אקו. מאקו לירושלים אי אפשר ללכת. כי כל הדרך מלאה שודדי דרכים. הסולטן הטורקי דואג לעצמו, לא דואג שיהיה משפט צדק, אי אפשר ללכת, אז אי אפשר בכלל להגיע. הוא לא מצליח להגיע לירושלים. אז מה הם עושים? הם מתעכבים במירון. מירון, טבריה, ובאיגרת התושבי הגולה, הוא כותב, נכנסנו למירון ביום רביעי, וישבנו בזה הבית של הרשב"י ממש, ולמדנו שם בחשק גדול ובאהבה גדולה ובשמחה ספר הזוהר עד 4 שעות מן הלילה. ועמדנו לאכול. ותכף חזרנו אחרי האכילה ללימודנו, כל אחד קיבל ספר אחד מהזוהר ללמוד, והיה חלקי בראשית, ולמדנו עד 6 שעות, ונתמלא הבית ריח טוב, אשר כמוהו לא נהיה. והעריכו כולם, אנשים ונשים, גם גביר אחד שהיה שם עמנו, ושמחנו הרבה. למה הריח הטוב? איפה הריח הטוב? אנחנו כולנו זוכרים ודאי את מה שכתוב בגמרא על מתן תורה. כתוב שמתן תורה, על כל
דיברה ודיברה שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, התמלא כל העולם כולו בסמים. כך כתוב. למה? ריח של חיים, זה ריח טוב. התורה היא תורת חיים. התורה היא שתורת חיים, יש לה ריח טוב. אז חכמנו מספרים שהיו צדיקים שהיו לומדים תורה, וכשהם היו לומדים תורה, היו הדברים שמחים כנתינתם מסיני. צדיק יושב לומד תורה, אם זה צדיק כמו אור החיים הקדוש, התורה שלו כמו מעמד הר סיני. ואם במעמד הר סיני התמלא כל העם כולו בסמים, כשאור החיים הקדוש יושב ולומד תורה, מתמלא כל רשב"י בסמים. כולם מריחים. מבהיל. אחרי שהם באים למירון, הם מגיעים לטבריה, שם בטבריה רבי חיים מול אפיה, שהיה ממש חברו הקרוב, אני זוכר שהרב עליו השלום היה מתאר את המפגש בין שניהם. חיים מול אפיה הקים את היישוב טבריה. למה טבריה? הוא התחיל, הוא הראשון שהתחיל את היישוב. למה טבריה דווקא? כי כתוב שעשר גלויות גלתה סנהדרין, והמקום האחרון של הגלות של סנהדרין, יבנה, מיבנה לאושם, יושב שפרם, שם ציפורי, מקום אחרון זה בטבריה, ומשם עתידים להיגאל. אז רבי חיים מול אפיה יודע שמשם עתידים להיגאל, הולך ומקים את היישוב בטבריה, כי משם עתידים להיגאל. כשרבי חיים מול אפיה בא אור החיים הקדוש לטבריה, והם לא הכירו אחד את השני, לא נפגשו מעולם, הוא בא מטורקיה, הוא הגיע ממרוקו. לא היה תמונות, לא ראו אחד את השני. נכנס רבי חיים בן עטר לבית המדרש של רבי חיים מול אפיה. ורבי חיים מול אפיה מתחיל ללמד. ואור החיים הקדוש שואל שאלה. מסתכל עליו רבי חיים מול אפיה. אומר, חי ראשי, אתה רבי חיים בן עטר. נשמע. אומר, איפה אתה יודע? אומר, אני כל שבת לומד את התורה שלך. עוד בחיים חיותו של אור החיים הקדוש, התורה שלו התפרסמה בעולם. אבא עליו השלום הראה לי פעם, ספר אור החיים, שקיבל מהבבא סאלי, יש שם סיפור ארוך, שכתוב שמה, רבי חיים עטר, היו. כאילו לא זצל, השם ישמרו וחייהו, כך כתבו. יש שם סיפור ארוך עם הספרים שלו, של הבבא סאלי, היו את הספרים האלה, שניים. ומישהו חשק וחמד אותם. והבבא סאלי היה מאוד אוהב את אור החיים. לא היה אוכל בשבת לפני שהיה לומד את אור החיים. זה ספרים שהודפסו בחיים חיותו, הוא נגע בהם. ספרים קודש. ומישהו גנב אותם. חצוף. אנחנו חושבים, מי זה? מי העיז? מי העיז דבר כזה לעשות? אבא עליו שלום היה אצל הבבא סאלי, אמר לו, אני יודע מי לקח אותם, לא רוצה אבל לפגוע בו. אז אני לא אומר. אבא לקח אותם ומחר אותם, עשה מזה כסף, ואבא ידע שהבבא סאלי מצטער, אז הוא הלך והסתובב ומצא את הספר, אחד מהספרים, קנה אותו. הביא אותו לבבא סאלי, אמר לו, הנה הספר, מחזיר עבודה לבעליה. הבבא סאלי שמח מאוד, אבל אמר לו, זה לא שלי, זה שלך, אתה קנית אותו. עכשיו, לרב בימים ההם לא היה כסף. התאמץ לשמח את הלב של הבבא סאלי. זה הזכות עצומה של אור החיים הקדוש, שממש בחיים חיותו התפרסם. ידוע גם הערך שהיה מעריך אותו הבעל שם טוב. יש סיפור, כותב גיסו של הבעל שם טוב, גרשון מקיטוב, אקרא לכם את לשונו. אמרת לי פעם אחת, כותב גרשון מקיטוב כותב מכתב מירושלים לבעל שם טוב. אמרת לי פעם שאתה רואה במראה שבא חכם לירושלים במדינת מערב, והוא ניצוץ של משיח.
רק שהוא בעצמו אינו יודע. והוא חכם גדול בנגלה ובנסתר, הוא בעל בכי. זאת אומרת, הוא לא היה מניח לילה אחד בלי לבכות, להקים שכינתה מאפרה. ואחר כך אמרת לי שאין אתה רואה אותו, וכמדובר לך שלח לעולמו. כשבאתי לכאן, הכוונה לירושלים, חקרתי אחרי זה הדבר, וסיפרו לי מזה האיש פלאי פלאות. ושמו רבי חיים בן עטר, והיה חסיד גדול, חריף, ובקי בנגלה ובנסתר, וסיפרתי לחכמים דברים מה שאמרת עליו, ונבעלו משמוע. ככה בעל שם טוב כותב עליו. הבעל שם טוב בעצמו מאוד ניסה להגיע להיפגש איתו, אבל כידוע שהוא לא הצליח, איבד את כל המוחין בדרך שהוא ניסה להגיע, נאבדו ממנו והוא לא הצליח להגיע, אבל כבר בחיים חיותו התפרסם שמו, היה ממש אדם פלא גדול. טוב, בכל מקרה, הם מגיעים בסוף לירושלים, ובשנת תף קוף ב', ובשנת תף קוף ג' בחודש חשוון, אור החיים מקים את הישיבה בעיר העתיקה בירושלים, וקורא לה, מה השם שלה? היכל האהבה. בשביל מה באנו לירושלים? להגיד די לצער הפרידה, נכון? נפרדנו מהקדוש ברוך הוא. נפרדנו. באנו לפה מרוב אהבת השם. לכן הוא קורא לישיבה שלו, היכל האהבה, שם. כן? והוא כותב כך, להבין מה זה האהבה שעליה מדברים. כותב מכתב לאנשי ליבורנו באיטליה. זאת אומרת, כשהם היו בירושלים, תכף כשהלכתי לבית הכנסת, ראיתי הערה גדולה בשעת כל נדרה. וקנה לגביר אחד מן המערה והוצאת ספר תורה לכל נדרה. ובשעה שפתחתי ההיכל, היה בעיניי כפתיחת שערי גן עדן. תשמעו, זה לא איזה משורר כותב, איזה סופר כותב, אור החיים כותב, אור החיים הקדוש כותב. וכל כך הערה שהייתה בבית הכנסת, כולם הרגישו, וכל העם מתחננים, וכל אחד בוכה בחייה גדולה לפני השם לבנות בית מקדש. אפילו הפלחים יאמנו דבריי, שלא ראיתי מימיי הערה כאותה שעה. במילים אחרות, לא רק שהוא מלא אהבה לקדוש ברוך הוא, גם הקדוש ברוך הוא מלא אהבה אליו. והקדוש ברוך הוא מאיר לו פנים. והערת הפנים היא כל כך גדולה, שהוא כותב, הישיבה הוקמה בחשבן, אני זוכר שאבא, עליו השלום, הראה לי את זה כשהייתי ילד, זה מה שאני קורא לכם עכשיו. אומר, תראה מה זה אור החיים. במעט זמן, למדנו קרוב לארבע מסכתות של גמרא. ופירשנו כל המסכתות על פי פירוש הרמב"ם ז"ל, ועשינו חיבור נכבד. ובעזרת השם בקרוב יהיה בדפוס, ויראו עיניהם פירות מדרש כנסת ישראל, וישמח ליבם, הוא קרא למדרש הזה, כנסת ישראל. ובנוסף השקיעת הלימוד בתמידות ויראת שמיים ועוד להם, שחכמי המדרש שבח לאל הצליחו, וביניהם יודעים על הפה חמש מסכתות של הגמרא. יודעים על פה חמש מסכתות של הגמרא. והלשון, וארבע סדרי משנה, ויש חלק מהם שמשתדלים שאלה מרמב"ם בעל פה, והלשון. כבר הצליחו בחלק כל מה שכל אחד משלה בידו. ומהם משתדלים בשלוחן ערוך, וכל אחד מצליח בחלקו. השם יעזון הדבר הכבוד שמו וברכת טוב. כמה זמן מדובר? פחות משמונה חודשים. מחשבן עד תמוז. שנה אחת הוא חי בירושלים. זה מבהיל. ועל הלימוד שלו, הוא כותב איזה מתיקות, באיזה אהבה הם למדו. היום עשו מזה ברוך השם שיר. שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות ועריבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה.
ולא יחשב ביניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. אז הוא כתב את זה ככה, כשיגר דלישנה, עשו מזה שיר, ברוך השם, צריך היום המיוחד לשיר את השיר הזה. טוב, נחזור, כותב עליו החידה, שתהיה תלמידו. תלמידו של אור החיים הקדוש כותב, רבי חיים ביתר, עיר וקדיש, מנשמיה, מקהילת קדוש סלי, ובא לי ירקוד שופליים בסוף שנת הקו, ואני הצעיר זכיתי, והייתי בישיבתו הרמטה, ועיניי ראו גדולת תורתו, עוקר הרי הערים, זאת אומרת, בקי, יודע להקשות מפה לשם, מכל השס כולו, וקדושתו הפלא ופלא. ולפי דורנו, מי זה לפי דורנו? דורנו זה אחידה, כן? אחידה שהיה בקי בכל מכמני התורה, בפשט, בדרש, בסוד, גאון עולם. הוא אומר לך, לפי דורנו, היה לב הרב מבעית בתלמוד. מה זה מבעית? מפחיד. מפחיד, השליטה שלו בתלמוד הייתה מפחידה. והיה כמענה מתגבר. ואין באבון הדור כמעט שכב, ובחודש תמוז עלה לשמיים בין 47. וחיבר ספרים, חפץ השם, ראשון לציון, אור החיים, פרי תואר. חוכמתו ניכרת מספריו, אך זה אחד מעשרה מחוכמתו. זאת אומרת, מה שאתה קורא בספרים, זה לא, זה עשירית מחוכמתו. ורוחב ליבו, וחורפתו, אפלה ופלה. וחופף עליו כל היום סדר קדושה, והבדלה מנינה עולם הזה, ורבו איזוז נוראותיו. כך מעיד אחידה על מורו ורבו, על אור החיים הקדוש, והוא באמת זכה להמשיך את דרכו. כי אחידה, כמו אור החיים, כמו שאור החיים כותב ש... אדוני ישראל צריכים לעורר את הלבבות לעלות לארץ ישראל, כך אחידה עשה כל ימיו. כל ימיו הוא הסתובב ממקום למקום, לעורר את האנשים לעלות לארץ ישראל, פשוט לעורר אותם, להגיד להם, תעלו. ובאמת, אחד האנשים שגם עזרו לאסוף כסף, לבוסס את היישוב בארץ ישראל ובירושלים, וגם להוציא את שמעה של ארץ ישראל מסוף העולם ועד סופו, היה תלמידו, אחידה, ממשיך דרכו של אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו ועליכם, אמן. כמו שאמרנו, המטרה שבשבילה, ברוך הבא, המטרה שבשבילה אור החיים מגיע לארץ ישראל, זה להקים שכינתא מאפרה. זו המטרה. לומר די לצער הפרידה. ולדבק לב ישראל לאבים שבשמיים. כותב רבי יוסף שאלתיאל בספרו יוסף אברהם מעשה. שמעתי מרב וגדול ז"ל, באחד מתלמידי רבי חיים בן עטר, הלך לירושלים תובבה, ובנסוע האדון לארץ ישראל חילה פניו, שייתן לו כתב לבני ירושלים. הוא אומר, לפני שהוא עלה, הוא אומר, תן לי מכתב לבני ירושלים, שיעזרו לי. ואמר לו, אני לא מכיר אף אחד בירושלים. ואמר לו, אין לי מכיר, אוהבים ומכירים בירושלים. אבל יש לי מכירים מסוג אחר. אתן לך מכתב לשכונת עוזנו, ובלכתך שם, תשים כתב זה ברחוב אחד של כותל המערבי דברת המקדש, וכך עשה, נזדמנו לו מזונותיו. זאת אומרת, אין לו מכירים ואוהבים, אבל השכינה, אני מכיר אותה, זאת השכינה שהייתה שם, אותה שכינה שתהיה בירושלים. אכתוב לך מכתב לשכינה, הכל יהיה בסדר. לא לחינם, אור החיים זה אחד האנשים הבודדים, שתאפשר לספור אותם על יד אחת, שעם ישראל קורא להם קדוש. אור החיים הקדוש, השלה הקדוש, הארי הקדוש, מי יש לנו רדו הקדוש? המשך הקדוש. כולם עלו לארץ ישראל, כולם ישבו פה, וזה לא לחינם נדבק, ברור שיש עוד הרבה אנשים, כולם היו קדושים וטהורים, יסודי עולם, אבל השם הזה שנדבק, נדבק בו. הוא באמת היה
הרב היה מזכיר את הסיפור, להבין מה זה קדוש, אז אקרא לכם סיפור. אור חיים כותב בספריו כמה מעשים על עשיר אחד שיצא חייב בדין. אחר כך אותו עשיר התעורר לבקש סליחה מהצדיק. ואמר לו הצדיק שאינו צריך יותר לבקש סליחה, למה? הוא אומר, באותו רגע שאלבת אותי, סלחתי לך. וכי סבור מה שיש בליבי עליו מאז ועד עתה? הרי ברגע שהחלמת אותי, מחלתי לך בלב שלם, ואין לי עליך שום טינה. כן? שאלו אותו, למה? אז הוא אומר, כתוב בזוהר, בראיה מאמנה, שכל קפדה שיש לבן אדם על חברו, היא מכפידה על כנפי השכינה. וכל תפסין דילה מעקבין לפרחה. זה מכביד, זה קשה לשכינה לעלות. יש משקולות על הכנפיים שלה. כמו הסרחות של הריאה. ולכן, כדי לא להכפיד על כנפי השכינה, מחלתי לך. אז הרב היתם מזכיר שהחידה כותב, שאומנם אור החיים מספר את זה על צדיק אחד, אבל זה היה הוא עצמו. שהוא עצמו לא היה נותן לעצמו מקום אחד של קפידה. למה? מכיוון שהוא אומר, אם זה, אני, כל מה שאני עושה זה כדי לשמח את השכינה, אני אכעס על מישהו ואני אכביד על כנפי השכינה? איזה טעם יש בזה? ולכן היה מוחל כדי להקל על כנפי השכינה. כל הדברים שאמרנו, זה כמובן המידות הטובות, התורה שלו, הקדושה שלו, אבל הדבר הגדול ביותר, זה מה שנאמר עליו, שהם היו ניצוץ משיח, מה שאומר עליו הבעל שם טוב, וכך כותב רבי חיים ויטל, בשם הארי, בכל דור ודור, הקדוש ברוך הוא שולח ניצוץ משיח, שאם יזכה, יגלנו, ולהאיר לעולם, אם יהיו צדיקים בתורתו שלו, יאבד העולם. זאת אומרת, הוא מחזיק את העולם. או להחזיר לאותו הדור שהוא בו בתשובה, אם יהיו רשעים וחוטאים. ולקיום הברית. ולסבול יסורים על אבון הדור, ובחבורתו ירפא להם. כך כותב רבי חיים ויטל בשם הארי ז"ל. זאת אומרת, היסורים, זה יסורים של הדור. התפקיד שלו זה לעשות כל מה שביכולתו כדי להחזיר את ישראל בתשובה ולקיום הברית. וכך כותב עוד מקום, הוא מוכרח שבכל דור ודור הוא בא. או לגאול את ישראל אם הם ראויים, או לזכות את הדור, או ללמדם תורה כשהדור הולך בחושך. זה התפקיד של הצדיק. וכך כותב אור החיים בעצמו. עוד ירמוז לצוות אנשי חיל, להשתדל לקרב לבבות עם בני ישראל לעבודת השם. כי אם אדם מתרחק מעבודת השם, יהיו נבדלים ומורחקים מהשכינה. ואדון ברוך הוא יקפיד כביכול הדבר הזה, ויתאווה לקרב אותם אליו, וציווה להוכיח לכל רחוק לקרב ליבו. גם מי שאומר לא אכפת לי. הוא חוטא, אני אקבל את העולם הבא שלי, מה אכפת לי ממנו? גם העניש למעלים עין מהדבר. וזה לך האות אשר ציווה השם להתחיל ממקודשיו. זה תיאור שכתוב בגמרא במסכת שבת, שבשעה שבא מלאך המשחית להחריב את ירושלים בחורבן בית ראשון, אז כתוב שהוא היה צריך להתוות תו על הצדיקים, תו של דם, הצדיקים תו של דיו, אלה למיתה ואלה לחיים. ובאה מידת הדין וכתרגע לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרו מה נשתנה אלו מאלו? אמרו מה זאת אומרת? אלה צדיקים גמורים, אלה רשעים גמורים. ואמרו היה להם לעורר אותם, להגיד להם, הצדיקים צריכים, יש ערבות הדדית. מה, לא אכפת להם? ואות הגמרא נשתנה גזר הדין של הצדיקים מחיים להפך לשם ירחם. לכן כתוב שאומר האור החיים הקדוש, תפקיד הצדיק זה לא רק על עצמו, לעורר אנשים אחרים. לכן כשהוא בדרך לארץ ישראל, הוא אומר, אני לבד יעלה. הוא תורח שגם אחרים יעלו אותו.
כך היה גם כן רבי יעקב אבו חצירה. רבי יעקב אבו חצירה, כשהחליט לעלות לארץ ישראל, הוא לא עלה לבד. הוא אמר, אני חייב לעורר גם אנשים אחרים. ובמיוחד, הם משתדלים, מסתדל אורח חיים קדוש, לכתוב, להדפיס, זה לא פשוט, תחשבו. אין בירושלים עוד דפוס באותה שעה. כדי להדפיס, הוא שולח את זה לליבורנו, לקושטה, כדי להדפיס את הספרים ולהפיץ אותם, ואני זוכר שפעם אבא עליו שלום אמר לי, הראה לי, כתוב ברמב"ם בהלכות עבודה זרה על אברהם אבינו, שכשאברהם אבינו קרא בשם השם, איך הוא קרא בשם השם? כתוב שהיה כותב קונטרסים, מחלק אותם. זאת אומרת, הוא לא רק היה עושה בונה מזבח ותוקע בשופר וקלם מספים ואומר, השם הוא האלוקים. זה גם היה מדפיס עלוני פרשת שבוע ודברים כאלה, כדי שיקראו בשם השם. ככה היה עושה אורח חיים הקדוש. תחשבו כמה ספרים נדפסו בעם ישראל. לא הרבה בתקופה ההיא. כמה ספרים היו בתקופה ההיא. אבל הוא הולך ותורח, נפטר בגיל 47. משתדל שהספרים הגיעו לכל מקום, אנשים ילמדו, לקרוא בשם השם. זה התפקיד שלו. וזו הייתה עבודת הקודש שלו. הרב עליו השלום ממש היה מרגיש בעצמו את החובה להמשיך לדרך שלו. גם על יישוב ארץ ישראל, גם על הקדושה, גם על לימוד תורה, גם על תקיפות. הרב היה מספר שכשאור החיים הקדוש הגיע לירושלים, אז כמו שאמרנו, הגויים היו מקשים על יישוב ארץ ישראל, ממש מקשים. והוא בא ושילם לאיזה ישמעאלי כסף ושכר את איזה מקום, ומיד התחילו להגיע אליו התלמידים. כנסת ישראל, היכל האהבה, כמו שקראנו קודם, והישמעאלי רואה שמגיעים הרבה אנשים לאור החיים הקדוש, ונכנסים ויוצאים, והבית הופך להיות מקום מרכזי. אומר הישמעאלי, תשמע, אני הזכרתי לך את הבית לסכום כזה וכזה לשנה, אני רוצה שתיתן לי כפול, אתה עושה הרבה כסף, יש לך הרבה תלמידים, יש לך הרבה, אתה מרוויח הרבה. אור החיים אמר, תשמע חביבי, עשינו הסכם, הסכם זה הסכם. אומר הישמעאלי, מה זה הסכם זה הסכם? אני רוצה יותר, הבית שלי לא מוכן. אור החיים אומר, מה תעשה? אמר, אני אשאר פה. אמר, תישאר פה. אבא מספר שכשהוא היה ילד, אז היו מספרים את הסיפור, זקני ירושלים, איש מפי איש, שם מפי שם, עד אותם האנשים שעמדו וראו את המעשה הזה בעצמו בדור של אור החיים הקדוש. זאת אומרת, זה סיפור שעובר במסורת מדור לדור, מאיש לפי איש. הוא אומר, הרב, אני שמעתי אותו, מי ששמע, עד מי שראה. מה ראו? ברגע שאור החיים אמרו לו, תישאר פה, הוא נדבק למקום, לא יכול לזוז. ממש, כמו שכתוב על אותו נביא שהיה מקריב, ואתה ישלוח את ידו בנביא השם, שיבשה ידו, התייבש. ונעשה רעש, ואור החיים ותלמידיו ממשיכים ללמוד. ובינתיים נעשה רעש, ובאים אנשים, יוצאים, אף אחד לא יזה להתקרב, עד שמגיע המושל. והמושל רואה את הבן אדם, והוא בש, לא יכול לזוז. כפור, דבוק. אמר לו, החיים, תוציא אותו. למה אני אוציא אותו? מה תוציא אותו? הוא אומר, הבן אדם, אני שכרתי ממנו דירה, הוא חתם חוזה, הוא רוצה שאנחנו נצא. אמר, טוב, הוא יוותר לך. אמר, לא. הכריח אותי לעשות פה ככה, בשום אופן לא. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה שהוא ייתן את הדירה הזאת עם מתנה ליהודים. אמר לו, בסדר. אמר לו, לא בסדר. אמר לו, לא בסדר. ותביא פה את הטאבו, את הרישום קרקעות, שיעשה פה עכשיו, אמר לו, על דיברתי זה יהיה בזה. אמר לו, לא. תביא אותו לפה. אני מחכה. המשה לא היה לו ברירה. הלך, הביא את הפקידים שעושים את הרישום, אומר, תורה להם שיעשו את הרישום על שמי. הלכו,
עשו את הרישום, העבירו את הבעלות של המקום הזה על שמו של אור החיים הקדוש. כשיצאו כל אלה בסוף ושחרר אותו והחזיר אותו לאפשרות לנוע, שאלו את אור החיים, למה עשית את זה? אומר, הבית הזה בית שלו, אתה חושב? מה יש להם בירושלים? וזה בעצם, מה יש להם שייכות לירושלים? גזלו את ירושלים, גזלו את הבתים, גזלו את היהודים, גירשו אותם מארצם, איזה שם? מה שיש להם שייכות? אין להם שם שייכות. החזרתי אבדה לבעליה. זהו. החזרתי אבדה לבעליה. זה הקדושה של אור החיים הקדוש, שבאמצעותה הוא התחיל את היישוב. עכשיו, מה זה הדבר הזה עשה? נפל מורה הקדושה עליהם. אני מתאר לעצמי שאחרי הסיפור הזה, כל ערבי שראה את אור החיים בירופוליים, ברח לקצה השני של הרחוב. ברח לקצה השני של הרחוב. למה? כי שם השם הנורא שרה עליו. זה כזאת קדושה הייתה, והיא בנשוא אהרון. ואומר, משה, קומה השם ויפוץ אוהביך, ונשום שלך מפניך. הקדושה הגדולה הזאת, היא גירשה אותם. אנחנו חיים היום בירושלים, צריך לזכור, הראשון שהצליח לפצח את הקליפה הזאת, זה הוא. והזכות שלו זכות עצומה. זה לא זכות של מה בכך. היום מרכז התורה, גם מרכז המאבק של הקליפות זה בירושלים. אבל כמו אז, גם אתה. זה הדבר החמור הזה. ויש, אם הזכרנו את הסיפור הזה, להזכיר עוד סיפור אחד, על הקשר של הרב, עליו השלום לאור החיים הקדוש, זה הסיפור המפורזם, שפעם אחת היה מעשה, מישהו כתב ספר, על אור החיים הקדוש, וכתב בספר הזה, על איזה גמרא ש... פירוש שכתב אור החיים, ונעלם ממנו גמרא זו וזו. וביקש מהרב אבו, עליו השלום שהיה צדיק גדול, שיבקש מהרב אבא שיכתוב על הספר הזה הקדמה. אז כמה? והרב אבא כותב, ספר, סיפר לי, אני זוכר, הוא אומר, פתחתי את הספר, אני מסתכל, במקרה נפתח לי, כתוב שמה, נעלם מאור החיים הקדוש כך וכך. אמרתי בלבי, נעלם אור החיים הקדוש. הוא כותב שהם למדו 5 מסכתות בעל פה בתוך 8 חודשים. נעלם אור החיים הקדוש. ליבו מבעית בתלמוד, נעלם אור החיים הקדוש. אמר, אבל הקושיה, הקושיה. הלכתי לפתוח את אור החיים. אני, זה הלשון שהרב אמר, במקרה נפתח לי במקום אחר. כך הרב מספר, במקרה נפתח לי במקום אחר. ואני רואה שאור החיים הביא את הגמרא הזאת שהוא אומר נעלם ממנו. איך נעלם אור החיים? אומר, במקרה נפתח במקום אחר. אני מסתכל, רואה מפה. אמרתי, כנראה הפירוש הוא כך וכך. טוב, אבל לכתוב הסכמה לספר כזה שכתוב הוא נעלם מאור החיים הקדוש, לא הסכמתי. טוב, בא הרב אבו אומר, מה עם ההסכמה? אמרתי, אני לא כותב הסכמה. מי שכותב על אור החיים נעלם, לא כותב לו הסכמה. הוא מאוד כעס. שאל למה, בא לרב, הרב אמר לו כך וכך, אמרו לו אבל, הנה יש לי קושיה, אומר הפירוש כך וכך, אומר הפירוש שלך לא רציני. הרב לא רציני, לא רציני, הסכמה לא כותב לך. הוא התרגז, אמר מי יכול לשכנע את הרב? בבא סאלי. הלך לבבא סאלי, בבא סאלי אומר לו, מה קרה? אמר לו כך וכך. אומר הרב, אמר לו בבא סאלי, אתה כתבת נעלם מאור החיים הקדוש? אתה לא מתבייש. לך לקבר, גירש אותו. הוא הבין שהוא מנדה אותו. הלך לציון של אור החיים הקדוש ובכה. אני, את ההמשך אני זוכר. בבוקר, ב-4 בבוקר, הוא דופק בדלת. הרב הולך לפתוח לו. אנחנו קמנו, ילדים, קמנו בבית. הרב הולך לפתוח לו. ואז הוא אומר לרב, ראיתי את אור החיים הקדוש, הוא אמר, הפירוש הוא כמו שאתה אמרת. אמר לו, תעזוב שטויות. הוא נצא לשאול את הזקן שלך, שאור החיים אמר שהפירוש כמו שלך. אמר לו, מי אמר לך את אור החיים? אני ראיתי אותו, ומי אמין לך?
עזוב, דברים בטלים, מה שאתה אומר, לא ראית ולא שטויות. אמר לו, בטח, עכשיו הייתי בציון שלו, ראיתי אותו. אמר לו, הרב, דברים בטלים, בוא תשב, תשתה, כנראה לי עייף, בוא תשתה קפה, תאכל משהו, תשתה משהו. אמר לו, לא, מה פתאום, לא אוכל מפתחה ולא ישתה משתה מינך. אתה לא מאמין שראית אותו בחיים בקדוש? אמר לו, לא, לא מאמין לך. ההוא נעלם, הלך לבבא סאלי. הגיע לבבא סאלי, ושאלו אמרו, תאכל, תשתה. למה חכם מרדכי הגיש לך ולא אכלת בבית איתו? אמר לו, לא, הוא לא האמין. אמר לו, מה לא האמין? אמר, לא האמין שראית אותו בחיים הקדוש. אמר לו, הוא לא מרוקאי. אני אגיד לו, הוא יאמין. עכשיו תאכל, עכשיו תשתה. הרב סיפר, לימים הגעתי לבבא סאלי, הוא אמר לי, למה לא האמנת לו? אמר, מי יאמין לו? בן אדם אומר, חראיתי את אור החיים הקדוש, אני אאמין לו. אמר לו, הוא באמת ראה אותו. הוא באמת ראה אותו, והוא באמת אמר לו שהפירוש שלך הפירוש הנכון. והרב שמח לשמוע שהוא פירש נכון בדברי אור החיים הקדוש. אומר, אם אור החיים, אם הוא אומר, בסדר, אבל אם הבבא סאלי אומר, אז ככה הרב היה דבוק בתורה שלו, ודבוק ליישב את, כתוב שמי שמיישב קושייה של צדיק, שהוא מגיע לשמיים, הוא מקבל את פניו. אז תדעו לכם, מי קיבל את פניו של הרב. נשמתו צורה בצורה החיים, אמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, יפרח רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיר תורה ויאדיר. יש בחוץ מכירת ספרי הרב.